לשוב ולהיכנס. ערב טוב. אחד ממנועי צמיחת התעסוקה זהו ענף התיירות. אם מנסים לפתח את הנגב והגליל, מאוד יכול להיות שבין השאר צריך לפתח את התיירות בחבלי הארץ הללו. אנחנו על קו הטלפון עם השר לפיתוח הנגב והגליל, סילבן שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. אז הנה, משרדך ביחד עם משרד התיירות החליטו על הקצאת תקציב וניכר 40 מיליון שקלים לפיתוח התיירות בנגב ובגליל. עושה רושם שהגליל מאוד רווי, ובעצם מה שצריך זה קודם כל לפתח את התיירות יחסית לפחות למה שקורה בגליל. כן, תראה, הנושא של התיירות במדינת ישראל לדעתי הרבה שנים לוקה בחסר, כי מספר התיירים שמגיע לכאן יחסית לפוטנציאל הוא כמובן דבר שהוא בלתי מוסבר. אתה רואה מדינות אחרות עם מספר תיירים שהוא כפול, הוא משולש ממדינת ישראל, ואתה לא מבין מדוע זה כך. אני חושב שאנחנו צריכים להשקיע הרבה יותר בפיתוח תשתיות, והחלטנו ליזום מהלך ולבקש משרד תיירות לעשות איזשהו מהלך משותף של השקעה בתיירות גם בגליל אבל גם בנגב. זאת אומרת, לצורך העניין הזה אתם לא רק מבקשים ממשרד התיירות תקציבים, אלא בעצם משווים את התקציב שהם משקיעים. בוודאי, בוודאי. אנחנו הצענו תקציב על בסיס של מאצ'ינג, זאת אומרת על כל שקל שאנחנו ניתן, ביקשנו משרד תיירות שייתן שקל. החלטנו על הקצאת 40 מיליון שקלים, זה סכום אדיר לפיתוח תיירות גם בנגב וגם בגליל. הדבר אמור כמובן לפתח את הכלכלה, להניע את הכלכלה באזורים האלה, לייצר מקומות עבודה, לייצר הכנסה יותר גבוהה, להביא אולי עסקים חדשים. אנחנו מדברים השר שלום, אנחנו מדברים בעיקר על תיירות פנים או גם תיירות נכנסת? המטרה שלנו היא כמובן להביא גם תיירות פנים וגם תיירות נכנסת. אני חושב שהפוטנציאל שיש לנו בגליל ובנגב הוא פשוט פוטנציאל אדיר. הגליל כולו על בסיס כמובן הזיקה לספר הספרים לתנ"ך, זה דבר שמוכר בכל העולם, וגם בנגב יש לנו אפשרויות לעשות את זה, אם זה בים המלח, אם זה באילת, הרי ים סוף, מקום יציאת בני ישראל ממצרים, עד למקום הראשון שבו הם חנו כאשר הם יצאו ממצרים, וזה ביוטפתה. כן. בדרך אפשר לעבור במכרות תימנה, כמובן שהם שנקראים מכרות המלך שלמה. אנחנו מעודדים כמובן את דרך הבשמים, אנחנו מודדים שבילי אופניים, כל כן. נושא הטיילות שיש לנו על בסיס הים, בנהריה, באקו, בראש הנקרה, כל הדברים האלה כמובן יכולים לתת דחיפה גדולה מאוד. אתה יודע, השר לפיתוח הנגב והגליל נשמע כמעט כמו שר התיירות, פתאום אנחנו שומעים באמת תפריט של מקומות, אתרים, מסלולים. כן, אני חושב שזה דבר מאוד מאוד חשוב. תיירות זה מקצוע, תיירות אמנם שייך למשרד התיירות, אבל אנחנו מאמינים בפיתוח הנגב והגליל. זה ענף כלכלי שבהרבה מאוד מדינות, זה ענף הכלכלי מספר אחד שיש לאותה מדינות. אני מאמין שעכשיו עם הגיבוש של התוכנית הזאת והוצאתה אל הפועל, אנחנו באמת הולכים לתת דחיפה עצומה. דבר שגם יבוא תוך כדי שיווק, אנחנו מכנים גם לפעול אחר כך בשיווק, כדי להביא את אותם אנשים. עכשיו, כאן באמת נשאלת השאלה, כאשר אנחנו מדברים על תקציב יחסית נכבד, אם כי 40 מיליון שקלים, בכל זאת אולי זה הרבה כזה, אבל תמיד יהיה מי שיאמר שלא מספיק. איך באמת מתכוונים להוציא את זה? בראש ובראשונה על שיווק, או לבוא ולהגיד, בואו, מי שיש להם עסקים, אנחנו רוצים לחזק, לסייע, לגבות. איך בעצם עושים את זה מחד ומאידך, מה עושים כדי להימנע משפיכת כספים על עסקים שלא ממש הצליחו? לא, הפעם זה יהיה לא לשיווק, הפעם זה יהיה רק חיזוק עשרות אותם אתרי תיירות, פיתוח התשתיות שלהם, לצד הקמת גם מזמים חדשים, אטרקציות. יש לנו למשל את הפרויקט המוטורי שיהיה בחצרים, כל אותו פארק מוטורי אמור לעשות דבר אדיר, לשנות לגמרי את האזור שם. הזכרתי את הפארק בתימנה, אפילו בסוסיה, בדרום הר חברון, קידום התיירות הבדואית, דרך אגב. לא מנצלים את אותם מאות אלפים שנוסעים לבקר בים המלח ועוברים דרך אותם כפרי בדואים, אם זה חורה ואם זה שגב שלום. כן. יש להם הרבה מה להציע, ואנחנו רוצים לייצר תיירות לצידי הדרכים. זאת אומרת, אלה שנוסעים בדרכם לים המלח יעצרו כדי לראות את האפשרויות המקסימות של הבדואים, וגם אלה שחוזרים מים המלח בצידו השני של הכביש. והדבר הזה הוא כמובן דבר שנולד מביקור שערכתי באזור הזה, וגיליתי שיש באמת שם דברים מקסימים ומדהימים. מעבר לזה, כמובן, אנחנו עושים את אותם דברים שידועים בגליל כדי לנסות לפתח תשתיות שם, וגם דברים נוספים כמו המצודה בצפת, פארק הראשונים ביבניאל. אם אנחנו מנסים, השר שלום, אולי לחפש צלע שלישית, הרי התעסוקה, איך מחברים את העניין הזה? אני חושב שזה אמור להביא ליצירת משרות חדשות, יצירת מקומות עבודה לפי הערכה, אפילו אפשרות בטווח הארוך של משרד התמ"ת שותף למיזם הזה?
משרד התמ"ת למיזם הזה לא שותף. עם משרד התמ"ת אנחנו עושים מיזמים אחרים של שדרוג אזורי תעשייה בגליל ובנגב, שדרוג שווקים, מרכזים מסחריים, זה גם דברים שחשובים מאוד כדי להשאיר את האוכלוסייה שם ולהביא אוכלוסייה חדשה, לייצר תשתית הרבה יותר טובה באזורים האלה. אנחנו היום פועלים בצורה דרמטית לשינוי ולמתיחת פנים אמיתית, לקחת מרכזים מסחריים שנבנו בשנות ה-50 ולהפוך אותם לכמעט שופינג סנטרס, כמו גם שווקים, כמו גם אזורי התעשייה. אנחנו מדברים גם על מצב של שדרוג בתוך הערים עצמם, אבל גם שדרוג של פיתוח אזורי תיירות, שאנחנו מאמינים שבסופו של דבר כל אותם מטיילים שעדיפו לבלות החופשה שלהם שם, בעיקר בימים האלה של החופש הגדול, חופשה משפחתית, יראו באמת את חלון הראווה של מדינת ישראל. ואני חושב שבזכות ההשקעה בתיירות נוכל למשוך גם מתיישבים נוספים לגליל ולנגב, שאולי יגלו שם אפשרויות לפיתוח מיזמים ואפשרויות תעסוקה בתחומים האלה, דבר שהיום לצערי לא בדיוק קיים שם. השר לפיתוח הנגב והגליל, תודה על הדברים. תודה רבה דדי וערב טוב. ערב טוב. F3-765-3385, זהו מספר הטלמסר שלנו, אנחנו ממתינים לשאלות שלכם. כעת נשמע את השאלה עליה ישיב עורך הדין אליעזר פני גיל. שלום, אני רוצה לפתוח משרד באזור שמוגדר אזור מגורים. עכשיו, העירייה טוענת שזה אסור לי. מה אני יכול לעשות כדי לפתור את זה? יש להניח שהאזור שבו אתה מבקש למקם את המשרד שלך הוא אמנם אזור מגורים מובהק, ולכן הוועדה המקומית אומרת שאין מקום לפתוח שם משרד. אני